שלום לכולם. אנחנו בסשן האחרון שלנו. הסשן הזה אנחנו בעצם מדברים עליכם, על הבוגרים, על הפעילות שאתם עושים. אנחנו נציג את הפרויקטים שהגישו השנה לכל קורא של בית ספר לשלום. הקול הקורא שלנו בעצם פעם בשנה אנחנו מחלקים מענקים לפעילות של בוגרים שלנו, של אקטיביסטים. והשנה באמת היה הצלחה מאוד מאוד גדולה, הגישו המון פרויקטים לקול קורא. לצערנו לא יכולנו לתת מענק לכולם כי לא היה לנו מספיק לכולם, אבל אנחנו נציג כאן את כל הפרויקטים שהגישו לקבלת מענק. פרויקט אחד זכה בפרס על שם דוקטור נאוה זוננשיין, שהיא לא אמא שלי, אני זוננשטיין, כל הזמן חושבים שאנחנו... אז אין קשר, חוץ מחברות טובה, ואיתנו בזום. היא איתנו בזום, אז תגידו שלום. וגם הצטרפו אלינו חברים מקורס סוכני שינוי למנהיגות בערים מעורבות, אז ברוכה הבאה. אנחנו שמחים שאתם פה, ושנה הבאה אתם תהיו בוגרים שלנו ותשתתפו בכנס בשנה הבאה. אז לכל קורא הוגשו 16 פרויקטים שונים, והייתה לנו ועדה מאוד מוצלחת שבחרה את הפרויקטים הזוכים. בוועדה היו גברת שאירה שלבי, חברת מועצת העיר חיפה, אני חושבת שהיא פה היום, נכון? השופטת בדימוס לימור מרגולין, יחידי, וחבר כנסת סמי אבו שחאדה, שהוא יו"ר בל"ד מהרשימה המשותפת. ובבחירתם הם בחרו את הפרויקטים שיש להם יכולת השפעה לשינוי המציאות, סיכוי למימוש. אני שומעת עצמי, רגע. וניתנה העדפה לפרויקטים שהם בשיתוף פעולה עם ארגונים שונים או בוגרים שונים שלנו, ושכמובן שהם מזוהים עם המטרות של בית ספר לשלום אלן. אז אנחנו מאוד גאים בכל הפרויקטים. אני אציג בקצרה בהתחלה את הפרויקטים שלא זכו, וככה שתכירו ותדעו איזה פרויקטים הגישו. ולאחר מכן יעלו ויבואו הפרויקטים הזוכים והם יציגו בקצרה את העשייה שלהם והפעילות שלהם. ובסוף הסשן הזה יהיה סיכום של כל הכנס. אז פרויקט ראשון של ולריה גסלב, שהיא בוגרת של סוכני שינוי ליוצרי אומנות הבמה והקולנוע. היא בעצם מייצרת תערוכה של אומנות פוסט אפרטייד מדרום אפריקה, ומספרת איך המדינה עברה משלטון אפרטייד למדינה ששואפת לחופש ושוויון. הפרויקט מבקש להזין את הדמיון הפוליטי שפתרון לסכסוך ארוך שנים אפשרי. פרויקט הקמת כפר ישראלי פלסטיני בר קיימה, פרויקט שמובילה נירית אורן שטיינברג, מבוגרת סוכני שינוי של ערים מעורבות וצדק סביבתי. והמטרה שלהם בשיתוף עם עוד כמה שותפים, המטרה שלהם זה להקים יישוב בשותפות פלסטינית יהודית שישמש מודל לחיים משותפים ומודל לחיים ברי קיימה. פרויקט של בוגרים של סוכני שינוי של מתכננים ואדריכלים, אדריכלית רנין עודה, אדריכל מודי אבירם ואדריכל זאב ערד. הם עבדו בשיתוף פעולה עם המועצה של כפר קרה לייצר איזושהי מדיניות להתחדשות לב הכפר, המתבסס על עקרונות של התוכנית של כל הכפר. מתוך מטרה לעודד את ההתחדשות של הגרעינים של היישובים הערביים, לייצר איזושהי תוכנית מודל להתחדשות היישובים הערביים. עוד פרויקט של קבוצת המתכננים, אייל מגדלוביץ' וענן מאלוף,
שבעצם זה אתר אינטרנט שמנגיש מידע תכנוני לאנשים שהם לא מתכננים, ובעצם הם תרגמו בשיתוף המרכז הערבי לתכנון אלטרנטיבי את האתר לערבית, והיום הוא נגיש גם לתוכניות, מוצגות שם בעצם תוכניות חדשות, שאנשים יוכלו להבין מה בונים בסביבה שלהם. אז זה מוגש גם בערבית. פרויקט אמנות של ורדית גולדנר, אמנות הבמה והקולנוע, היא יצרה פרויקט אמנות של סרטונים בהם נראים אנשים שמכינים ואוכלים ארוחת ערב, שמצולמים גם ערבים וגם יהודים. היא תיעדה בעצם ארוחות רגילות של כל אחד מהשוני שלהם, והציג אותם בתערוכה. סליחה. ופרויקט נוסף זה לא זה, היא פשוט לא שלחה תמונה. עוד תערוכה של סנאית בן גש, גם מסוכני שינוי ליוצרי אומניות הבמה. תערוכה שבעצם תחשוף בפני תלמידים יהודים וערבים ברחבי הארץ את הסיפור ההיסטורי של מלחמת 1948 ממגוון הנרטיבים שמכילים אותו. עכשיו אני אזמין את דן סגל, שהוא בוגר שלנו מקורס סוכני שינוי בערים מעורבות. הפרויקט הבוסטן זכה בפרס על שם דוקטור נאוה זוננשטיין, והוא יציג בקצרה את הפרויקט. אז בינתיים, נראה לי שבינתיים אני אתחיל לדבר. שלום לכולם, קודם כל גם תודה על ההזמנה, תודה כמובן על המענק. אני אציג עכשיו את הבוסטן במשך 45 דקות, 5 דקות הקרובות, אין בעיה. קודם כל, אני עומד כאן ומייצג הרבה חברות וחברים, שחלקם הם בוגרים ובוגרות של נווה שלום, וחלקם הם פשוט תושבים ותושבות, ערבים ויהודים מנוף הגליל. הבוסטן. הבוסטן זה פרויקט של שינוי חברתי, פרויקט שהחזון שלו הוא לשנות את נוף הגליל, נצרת עילית לשעבר, השם השתנה, הבעיות נשארו בדיוק אותן בעיות, לשנות את העיר מעיר מעורבת בסוגריים בהכחשה, לעיר משותפת. וכשאני אומר עיר משותפת, אני מתכוון עיר שיש בה ממשקים יומיומיים חיוביים בין תושבים ערבים לבין תושבים יהודים מכל התרבויות, עיר שהתושבים שלה מרגישים שייכות, כולם מרגישים בבית, מרגישים גאווה בעיר שבה הם חיים, ועיר שהמשאבים שלה הם מחולקים באופן הוגן. אני אגיד כמה מילים, לפני שאני אסביר מה זה הבוסטן, אני אגיד כמה מילים על נוף הגליל בתור עיר מעורבת. בדרך כלל מתייחסים, גם כן כשמפרשים את הבעיות בישראל ובמאי 21, אז מתייחסים לבעיות בערים המעורבות. אז לא כל הערים המעורבות הן מאותו סוג. אז אני אתייחס לעיר המסוימת הספציפית שבה אני חי, נוף הגליל. אני מתייחס אליה לא רק כעיר מעורבת בהכחשה, אני מתייחס אליה כעיר מתערבבת וכמקרה מבחן לערים נוספות שהולכות ומתערבבות, ערים שלמות ושכונות בערים שהולכות ומתערבבות. העיר הזאת קמה באמצע שנות ה-50 בתור עיר יהודית, כולנו מכירים במסגרת יהוד הגליל מה שנקרא, וה
האירוניה של ההיסטוריה גרמה לזה שבסופו של תהליך, אותם אנשים שלא היה להם איפה לגור, באו לחפש מגורים בנוף הגליל. וזה תהליך של ה-20-30 שנים האחרונות, וכיום בנוף הגליל יש כ-30%, כנראה יותר מ-30% תושבים ערבים, אבל העיר, האתוס שלה הוא לא השתנה. כלומר, העיר נשארה לפי האתוס גם של המנהיגים ברמה הלאומית וגם של ראשי העיר לדורותיהם, עיר יהודית. ובהתאם לזה גם המרחב הציבורי לא שינה את פניו כדי להיות מרחב ציבורי שהוא שייך גם לתושבים החדשים שבאו. וכשאני מציג את זה באופן חיובי ועדין לתורמים, אז אני אומר שלא התפתחו מודלים כדי להפוך את העיר הזאת לעיר משותפת. אז אני אעצור כאן ואני לא אכנס לעוד ביקורת ואני אגיד מה אנחנו עושים, בעצם מה אנחנו בחרנו לעשות. אנחנו, העיקרון שלנו הוא מאוד מאוד פשוט, אנחנו חושבים שזה לא מספיק שתושבים יגורו אחד ליד השני בדרך כלל בשקט, ואז כשיהיה אתגר חיצוני אז הכל יתפוצץ, אלא אנחנו חושבים שהכל נובע, כל הבעיות נובעות מזה שאנשים, בעיות רבות נובעות מזה שאנשים לא מכירים אחד את השני, לא מכירים את התרבויות וכולי. אז מה שאנחנו עושים בעיקר, אנחנו יוצרים קהילה, והקהילה הזאת אנחנו עובדים בארבע דרכים. אנחנו יוצרים מנהיגות משותפת, יש לנו קבוצת מנהיגות שרצה כבר מעל 3 שנים, של 20 פעילים, 10 ערבים ו10 יהודים, נפגשים כל 3 שבועות ועושים מלא דברים ביחד, גם יוצרים את עצמם כקבוצה חברתית, גם לומדים ביחד את המושגים של חברה משותפת וכולי, מארגנים ביחד פעילויות. אנחנו עובדים בצוות משותף של 2 רכזים ערבים ו2 רכזים יהודים. אנחנו יוצרים תרבות משותפת, אנחנו עושים המון המון סוגים של אירועים קהילתיים, ואנחנו לא מסתפקים במפגש החד פעמי, אנחנו גם יוצרים פלטפורמות למפגש מתמשך, אנחנו יוצרים כל מיני סוגים של קורסים, ערבית מדוברת ועברית מדוברת למי שלא יודע את השפה, תקשורת מקרבת, תיאטרון קהילתי, גינה קהילתית וכולי וכולי. אנחנו עוסקים המון בניסיון לשנות את התודעה גם של תושבים ערבים, גם של תושבים יהודים וגם של העירייה ליתרונות שיש בחברה שהיא רב תרבותית ומגוונת. ואנחנו עוסקים גם בתגובה לגזענות ואלימות. אני רק, הדבר האחרון שאני אגיד, זה שאת הפירות של העבודה המרובה שעשינו ב3 שנים שקדמו למאי 21, אנחנו כתפנו במאי 21. מי שמכיר את מה שקרה במאי 21, אז במאי 21 לא הייתה אלימות בנוף הגליל. אנחנו כמובן לא לוקחים קרדיט לכל הדבר הזה, אני יכול לתת חוץ מ-45 דקות האלה עוד הרצאה של שעה על זה, אבל אני אגיד שאנחנו עשינו מלא פעילות, אנחנו היינו אקטיביים, אנחנו יצרנו אספות של תושבים כדי לתת לאנשים להוציא את להברר, לדבר על הכעסים שלהם והפחדים שלהם, ושמענו גם ערבים וגם יהודים, אני צריך לקצר ואני אעריך. אנחנו עשינו את זה בזום, ואנחנו עשינו את זה פנים אל פנים, ואנחנו הלכנו לעשות ביקורי הזדהות, גם עם תושב יהודי שהותקף בכפר קנה, וגם עם תושב ערבי שהותקף בחיפה, ואנחנו היינו הגוף היחידי בעיר שעשה הסברה, בעצם תקשורת ציבורית. העירייה עשתה כל מיני דברים אחרים חיוביים, אבל היא לא עשתה תקשורת ציבורית, ואנחנו היינו שם כשהיה צריך את זה. ואנחנו מאוד גאים בעשייה שלנו. אני אגיד לשמחתי ולצערי, אנחנו מאוד מאוד מצליחים בתחום גיוס הכספים מאז מאי 21. צר לי לומר שכנראה זאת לא תהיה ההצלחה היחידה שלנו, אבל אני מקווה שאני מביא איזשהו מסר של תקווה. תודה רבה. תודה רבה.
איפה אני? משהו במצגת במעבר התחרבש. עכשיו אנחנו נציג את הפרויקטים שזכו במענק. פרויקט דרך הדבש. פשוט לא פה, אז אני אציג את זה בקצרה. אתה פה? זהו, לא ראיתי. אוקיי, זיו, בבקשה, זיו אלישיב. ששומעים. תודה רבה, תודה רבה על הבחירה בפרויקט שלנו. מי שלא נמצא פה זה רג'אי חמיד, השותף שלי במקור להקמת הפרויקט. לצערי הרב הוא מסורב כניסה על רקע ביטחוני, על דברים שהוא עשה בצעירותו, המדינה, השבק, לצערי זוכרים לו את זה כבר יותר מ-40 שנה, אז אני אציג גם בשמו. אז פרויקט דרך הדבש הוא פרויקט דבוראות דו-לאומי שהוקם על מנת לספק סביבה שוויונית ובטוחה ושיתופית בראש ובראשונה לתלמידי בית הספר היסודי הדו-לשוני של נווה שלום ובמעגל הרחב יותר גם לכל שוחר סביבה יהודי וערבי להצטרף אלינו לשותפות ולעבודה סביב עולם הדבורים. מצגת קצת מבולגנת, אבל תמיד שואלים אותי למה דווקא דבורים, למה דווקא עבודה עם דבורים זה מה שמייצג את הנושא של שיתופיות ועבודה משותפת. אז זאת שאלה שגם הפנינו לתלמידינו כשהתחלנו את הפעילות, והנה לפניכם חלק מהתשובות, כן? מדברים על כיף, על ליהנות משפע הטבע, לצאת מהכיתה קצת, להתאוורר. ולגלות איזושהי אחריות גם קבוצתית וגם אישית. והדבר שאני אישית הכי מתחבר אליו זה נושא השיתופיות, הקהילתיות. למי שמכיר קצת את דבורי הדבש, אני יכול עכשיו לדבר על זה 4 שעות, אבל אני לא אעשה את זה. דבורת הדבש זה אורגניזם אחד. הנחיל הדבורים זה אורגניזם גדול, אמנם הוא מורכב מהמון פריטים. בסופו של דבר כולן עובדות וקצת עובדים, לא ממש, בעיקר עובדות, עבור קיומו של הגוף הכללי, הנחיל הדבורים הכללי, ודרך זה התלמידים באמת, כשהם נחשפים לעולם הדבורים ופותחים את הכברת, הם מגלים איך הדבורים עובדות במשותף, איך הן לא מפסיקות גם כשקשה, איך הן כולן מרוכזות כדי להשיג את המטרה המשותפת, ובעיניי זה האמצעי הכי טבעי, הכי מתבקש להטמיע בהם את הערכים שאנחנו מנסים להעביר אליהם בעבודה שלנו, במיוחד כאן בנווה שלום. את הפרויקט הקמנו אני ורג'אי אחרי שנפגשנו בקורס של סוכני שינוי פוליטיקאים, התחברנו, שמרנו על קשר, קשר שנשמר עד היום, וסיפרתי לו על נושא הדבורים, לא נתתי את ההרצאה של 4 שעות, ואמרתי לו בוא נקים יחד פרויקט, פרויקט משותף יחד עם נווה שלום, ונקים מחברת משותפת. הרעיון הראשוני היה לעשות את זה ליד הגדר, באזור שהוא ליד הגדר, ולהביא פלסטינים מהגדה ויהודים ופלסטינים מישראל, גם ללמוד דבוראות, שזה ענף משותף, ששני הצדדים יש להם חיבור אליו, וגם לקיים דיונים, כמו שאנחנו היינו עושים בקורסים השונים שאנחנו עברנו, כמו שעשינו היום ואתמול. ובאמת בנווה שלום מאוד תמכו, בית ספר לשלום תמך בפרויקט, עזר לו לקום, ויחד התחלנו את העבודה. אני יכול להעביר? אוקיי, אז הנה ממש חלק קטן מהתמונות שמספרות על הפעילות. אז התלמידים קיבלו את הציוד, עזרו בבנייה שלו, בצביעה שלו. תלמידים היו אומרים לי, אנחנו רוצים שכל דבורה תדע לאן לחזור, שתכיר את הבית שלה, אז הם גם ציירו כל מיני ציורים על הכברות. כמובן, החליפות, אמנם עניין בטיחותי, אבל גילינו שהתלמידים כל כך אוהבים ללבוש את החליפות, גם אם לא פותחים את הכברת. וכמובן, ההיחשפות והעבודה עם הדבורים. הקורונה קצת העטה אותנו, בתי ספר נסגרו גם פה,
אבל השנה חזרנו לעבוד עם הנדי, המועדון של התלמידים שמגיעים אליו אחרי שעות בית הספר, ואנחנו בתקווה לחזור לפעילות הרגילה בבית הספר בשנה הבאה. יש לנו שותפים מתוך הכפר, איתן קרמר, שמי שגר פה מכיר אותו, גורם מרכזי בהקמת הפרויקט, רים נשף, סגנית המנהלת ורכזת מדעים, שעזרה לי וליפתה אותי בהדרכה ובבניית תוכנית הלימודים, אני מסיים, כן? עידו אבן פז, התושב, ורני ליוס. ומה שאנחנו רוצים לעשות עכשיו, לאחר השחייה והמענק, אנחנו רוצים לחזור לתוכנית המקורית, להקים מחברת דו-לאומית, יש לנו שותף משוויקה, אז בין שוויקה לבת חפר יש לנו מקום שאנחנו יכולים להקים שם את המחברת, וכמו שאנחנו אומרים, להראות שכמו שלדבורים אין גבולות, אז ככה לטשטש ואפילו להעלים את הגבולות גם אצלנו. אז תודה רבה, ומי שמעוניין, הפרויקט הוא כאן, אז מי שמעוניין בסיור אחרי סוף הכנס, תפנו אליי. תודה רבה. כולם יותר גבוהים. פרויקט השחר החדש, ג'מאל אל-קרנאווי, הוא נאלץ ללכת מסיבות אישיות, אז הוא לא יכול להיות איתנו. הוא הקים בעצם עמותה שמתעסקת עם מנהיגות בנוער הבדואי, בקהילות בנגב. הפרויקט בעצם מקדם הכשרה של מנהיגות צעירה בקרב קהילות החברה הבדואית והיהודית בנגב, המסוגלות להשפיע על השיח ברשתות החברתיות, עם דגש על היחס, עם דגש על היחס לאחר ולשונה. ג'מאל הוא בוגר קורס סוכני שינוי בערים מעורבות, והוא מתנצל, הוא נאלץ ללכת. פרויקט הבא, כתב העת חוצות, תציג מונה. חוצות. للجميع חוצות הוא כתבת תרבותי פוליטי שנוסד ביוזמה של נשות טיפול המעורבות בעשייה חברתית ופוליטית, וזאת במטרה ליצור מרחב לחשיבה ולכתיבה אודות הממשק שבין הפסיכולוגי לבין הפוליטי, החברתי והתרבותי בתוך חדר הטיפול ומחוץ לו. אף על פי שהחברה הישראלית היא חברה רב תרבותית והחיים בה כרוכים בהתמודדות יומיומית עם סוגיות פוליטיות, בשדה הפסיכולוגי קיימות מעט מאוד מסגרות קונספטואליות או לימודיות לחשיבה מעמיקה ושיטתית על הסוגיות המקצועיות הקשורות לכך. בהתאם, כתיבה מקומית מקורית על נושאים כגון טיפול רגיש תרבותית וטיפול רגיש פוליטית ופסיכולוגיה ביקורתית היא מועטה. הניסיונות לתרגם להקשר הישראלי ספרות מקצועית ענפה שנכתבה בהקשרים תרבותיים אחרים, כגון בארצות הברית ובדרום אפריקה, ללמד אותה או להגיב אליה מתוך ההקשר הישראלי נדירים אף הם. עם זאת, בשנים האחרונות מתחיל להתרחש שינוי בשיח של השדה המקצועי ביחס לנושאים אלו. שינוי שאנו בחוצות חותרות לקחת חלק פעיל ומרכזי בקידומו, בתקווה להפוך את השיח התרבותי-פוליטי לנועז ומעמיק יותר ולמקמו כמהותי לשדה המקצועי. שיפתנו היא שכתב העת יגביר מודעות לחשיבות של ההיבטים התרבותיים, החברתיים והפוליטיים של התיאוריה ושל הטיפול הנפשי, וליצור פלטפורמה לכתיבה מקורית בעברית ובערבית, במידת האפשר גם ברוסית, באמהרית או בכל שפה שרלוונטית להקשר הישראלי. כתיבה שתענה על הצרכים הייחודיים של אנשי המקצוע הפועלים בשדה המקצועי בישראל בעידן הנוכחי. בחנו בשם חוצות כי שיפתנו היא לחצות גבולות של דיסציפלינות אקדמיות ולהפגיש פרספקטיבות פסיכולוגיות, פסיכואנליטיות וקליניות עם פרספקטיבות פוליטיות, ביקורתיות ואקטיביסטיות. אנחנו מבקשות לתת במה לקולות שונים, לסיפורים שטרם סופרו,
לאוכלוסיות המצויות הרחק מן המיינסטרים, ולאתגר בכך את עצמנו כבנות אדם וכמטפלות, את קהל הקוראות ואת החברה באנו חיות. אנחנו רואות את החשיבה הטיפולית ככזו שחוצה גבולות, בין העצמי לאחר, בין אנחנו לאחרים, בין החדר אל החוץ, בין התרבותי לפוליטי, בין המשבר לשגרה. בתוך כך זהו כתב עת שיעסוק בשאלה כיצד ניתן לטפל כאשר האדמה מתחת לרגלינו בוערת. איך המקצועות הטיפוליים משתלבים במרקם הפוליטי-חברתי הנפיץ והאלים המאפיין את המדינה ואת האזור. את הגיליון השני של חוצות בחנו להקדיש לאירועי מאי 2021 בישראל ופלסטין. המאמרים בגיליון מנחיכים את אותה תקופה מטלטלת, מזכירים לנו את מה שאנו אולי ממהרים לשכוח במציאות החיים במרחב גיאוגרפי שבו אירועי חירום ואירועי אלימות רודפים זה את זה. בתוך הגיליון עולים קולות ועדויות מאותם ימים מרחובות חיפה ויפו, מהמרחב הציבורי ומתוך הקליניקה, לצד מאמרים שעוסקים במושג הסולידריות, מה נדרש ממי שרוצה לחרוג מעמדת הפריבילגיות ולהתייצב לצד המדוכה. כעת אנו שוקדות על הוצאתו של הגיליון השלישי, שיעסוק בסוגיות על זהות והזדהות, פגיעות ופוגענות בתוך חדר הטיפולים ומחוצה לו. אנו מודות לבית ספר לנווה שלום על האמון ביוזמתנו ומקוות שבזכות המענק שנקבל נצליח לתרגם את המאמרים ולגייס אורחי תוכן ואורחים לשוניים שיעזרו לנו להרחיב את הפעילות שלנו. שוכרן כתיר. אני רק אגיד שאפשר להיכנס לאינטרנט, יש את הכל שם, אז פתוח. נשלח לינק אולי, באמת נשלח לכולם. פרויקט אהוב עליי, ולא רק כי אני מיפו. רחובות יפה, רחל חגיגי, בבקשה. שלום. אז קודם כל, תודה על הפרס ועל ההזדמנות. אני לא יודעת איך לדבר כל כך קצר על הפרויקט הזה, אבל אני ממש אנקה את הכל ואגיע ממש לעיקר. בעצם המוטיבציה שלי הייתה מתוך, אני תושבת יפו ב-15 השנים האחרונות, ושמתי לב שהמרחב הציבורי, ובעיקר שהפלסטינים ביפו, שהם בני המקום, לא יכולים להרגיש הזדהות או ייצוג שלהם בתוך המרחב הציבורי, וגם אני בתור יהודיה, שמות הרחובות שסביבי הם שמות של רבנים, יפו עיר חילונית, אין ממש, אני מרגישה שאני לא מיוצגת גם בשמות הרחובות, והרגשתי הרגשתי שזה משהו שצריך לטפל בו, העניין הזה של המרחב הציבורי, ובעיקר בדרך השמות, כיוון ששמות של רחובות מעבירים מסר פוליטי מאוד חשוב, זה לא תמים הבחירה שלהם, והמחיקה שלהם ב-48 הייתה מאוד בוטה, כמו המחיקה הפיזית והתרבותית בכלל, ובשנות ה-50 התחילו לתת שמות יהודיים לרחובות, ואנחנו החלטנו שאנחנו בעצם, רק אני אגיד שאני לא פועלת לבד כמובן, יש לי שותפות, יש לי את נוואלה רפאת, שהיא גם מעצבת וגם שותפה לכל דבר בפרויקט, ואת שני גוזין שאחראית לצד התיעודי של הפרויקט, ואנחנו נתמכים על ידי בית ספר לשלום, עמותת יד ביד, זוכרות, ותומכים פרטיים, וזה ממש חשוב, וגם הרביטה, האגודה למען ערביי יפו ביפו. אז בעצם המחשבה שלנו הייתה להנחיח את השמות ההיסטוריים של הרחובות מלפני 48 במרחב הציבורי. וכמובן שרצינו לעשות את זה דרך השלטים, כאילו להעתיק, לחכות את השלטים הקיימים, אבל בעצם זו פעולה לא חוקית, והייתי צריכה לבחור בין להתמודד עם העירייה ולהציע להם את הדבר הזה, או לעשות את זה באופן מחתרתי יותר. אני באופן אישי מכירה את העירייה הבעייתית מאוד של העיר שלי, והחלטתי שאני לא משתפת איתם פעולה בעניין הזה, ושאני פועלת לבד, אנחנו פועלות לבד, ושבעצם הביטוי שאנחנו רוצים לתת הוא, אני חייבת להודות ממש בעזרתה של שהירה,
שלבי, שבעצם מציע את הפתרון הזה של שלטי מרפסות וחלונות, כמו שיש בבחירות. זה היה נראה לנו כזה לא יפה ולא אסתטי, וכאילו אנחנו באות מעולם האומנות, וזה נורא חשוב לנו. אז בסוף הבאנו את זה גם למקום אסתטי, אבל זה באמת נותן את האפשרות של החיים של השמות לאורך זמן יותר. אז אני לא, אז פה יש, במרפסת של הבית שלי, עשיתי, כאילו הוצאנו שלט אחד דוגמה, ויש פה דוגמה לשלט רחובות, וכיום יש לנו 150 שלטים, שבעצם, כן, כן, שיוצאים מהדפוס בימים אלה, והתעלו ברחבי יפו, והוזמנו כבר 90 מתוכם, והשאר יוזמנו עוד, ויוזמנו גם בעיניי הרבה אחרי שזה יהיה תלוי, וקיבלנו למזלנו עוד תמיכה מארצות הברית, תמיכה פרטית, שתאפשר לנו גם לעשות את השלטים, בסופו של דבר, שלטי הפח של הרחובות המעוצבים, זה בעצם... לא רואים את זה, מלק פייסל. יש, בקיצור, עשיתי מחקר מאוד גדול של זה, ומצאתי כ-70 רחובות שהיו קיימים ועדיין קיימים, שלא היה בהם שינוי פיזי, רק השם השתנה. אז 70 רחובות, זה היה מחקר מאוד מאוד רציני, עם המון מקורות, וחלק מהם כמובן מופיעים בכל מקור בשם אחר, אבל יש 70 רחובות. ובעצם השלב הבא שחשבנו עליו זה רחובות שאין להם שם היסטורי ביפו, כמו הרחוב שלי, ואני גם רוצה לקחת חלק בפרויקט, וגם איזו מחשבה עתידית של מדיניות, של שינוי מדיניות, של ייצוג. אז נגיד, אז חשבנו לתת גם פתרון פמיניסטי של ייצוג שחסר בשמות, מה זה חסר? לא קיים כמעט. בשמות של הרחובות, אני מסיימת עוד שנייה, ובאמת לרחובות האלה להציע שמות של נשים פלסטיניות שהשאירו חותם ולתת להם שם. אז זה מה שאנחנו הולכות לעשות. תודה. פרויקט אנשי בריאות הנפש, או נשות בריאות הנפש יותר נכון, נגד מעצרי ילדים, תציג את הפרויקט טובה בוקסבאום. טובה? אז אני הופלתי למקום הזה על ידי מוריה שלא יכלה להגיע מסיבה טובה, כי תורם נותן ברגע זה תרומה של יצירת סרטי תדמית עבור הפרויקט שלנו, וכמו שאנחנו יודעים לא מוותרים על תרומות בעמותות כמו שלנו שמקפצות כל הזמן, אבל מי שמובילה את הנמי, הורים נגד מעצרי ילדים, זאת מוריה שלומות, מיכל פרוכטמן, מוריה שלומות היא עורכת דין, מוריה פרוכטמן היא פסיכולוגית, ויש שם עוד כמה, כן, נשות בריאות נפש, שחלקן בוגרות הקורסים כאן, ולכן גם זכינו ותודה לנווה שלום. ואם נווה עוד שומעת אותנו, אני רוצה להגיד שאני מאוד מתגעגעת אלייך, ואת מאוד חסרה פה, וזה מאוד מוזר שהיא לא פה, יש לומר. בסדר, אבל היא לא פה. היא לא פה. היי נווה. אז הורים נגד מעצרי ילדים, אני אדבר ככה ספונטנית, כמו שאתם מבין, נפלתי למקום הזה. הורים נגד מעצרי ילדים זה פרויקט שהוקם בעצם, הוא תולדה של פרויקט של פסיכואקטיב, של אנשי בריאות נפש למען זכויות אדם, שעשה מוניטורינג על מעצרי קטינים בכלא אופר, והגיע עם זה לכנסת, וניסה באמת לעורר מודעות, לנושא שהוא ממש מתנהל מתחת לרדאר ולתודעה, גם של אנשי שמאל
דואגים ומוסרים וכולי, וזה האופן שקטינים פלסטינים נעצרים בגדה ובמזרח ירושלים. זאת פרקטיקה פוגענית בצורה יוצאת דופן, היא מנוגדת לכל אמנות בינלאומיות של איך צריכים, כי יש אמנות שקובעות איך צריך לעצור ילדים, ואיך, וגם יש חוק בישראל של איך צריך לעצור ילדים, אם כבר צריך לעצור אותם, והפרקטיקה שישראל מנהלת בנושא הזה של מעצרי ילדים במשך שנים רבות, היא באמת פוגענית, והיא אחד מכלי, אני הייתי אומרת, הטרור הנפשי והשליטה שישראל מפעילה בשטחים הפלסטינים, כי כל משפחה יכולה בכל רגע, בלילה, וזה תמיד בלילה, שזה אחד הדברים שאסורים, דופקים בדלת, נכנסת חבורה של מגבניק עם חיילים, עם כל הכוח, מפחידים נשק, לוקחים את הילד, קוראים אותו מחיק משפחתו, לא אומרים לאן לוקחים אותו, עוזקים אותו, סוגרים לו את העיניים, מביאים אותו לכלא או לאיזשהו מקום, והמשפחה לא יודעת במשך זמן רב, ופעמים אין להם קשר עם הילד, אסור להם, באמת מנוגד לכל מה שאתם יכולים לעלות לדעתכם, שמישהו היה רוצה שדבר כזה יקרה לילד שלו או לילד בכלל. והנמי לקחה את זה אחרי שהפרויקט של פסיכואקטיב מכל מיני סיבות הפסיק, והיא ממשיכה, יש שם עורכי דין, יש שם אנשי בריאות נפש, יש שם אנשי חינוך, יש והמטרה היא להעלות מודעות, פשוט שאנשים ידעו מזה. כשהקבוצה שאני משתייכת אליה, שזה אנשי בריאות נפש, רוצה להביא את זה למודעות של אנשי בריאות נפש. כי הרי מישהו היה מעלה בדעתו, שאם היינו יודעים שזה נעשה לילד יהודי בישראל, אנשי בריאות הנפש היו שותקים. עכשיו זה מתנהל חצי שעה מאיתנו, או שעה, לא יודעים מזה. ומה האחריות שלנו? והאם יש לנו אחריות? אז ערכנו כנס למשל שניסה, זהו? ערכנו כנס לאנשי בריאות נפש שניסה להעלות את השאלה האם יש לנו אחריות ומה גבולות האחריות שלנו ולעורר מודעות לנושא הזה. ואנחנו רוצים, גם בזכות המענק, עלתה שאלה למשל, האם אנחנו רוצים להיות מעורבים בתמיכה בהורים שילדיהם נעצרים באופן הברוטלי הזה, אבל כמובן יהודיות לא יכולות, אין לנו יכולת, וזה לא נכון גם, שאנחנו נגיש עזרה ישירה לאוכלוסייה הפלסטינית, אז היינו רוצים שאנשי טיפול, נשות טיפול, פלסטינים, ממזרח ירושלים, מהגדה, יחברו אלינו, ושננסה ביחד לחשוב על דרכים שבהם אפשר לתמוך, אז אם יש פה אנשים שהיו רוצים, אז בבקשה, תפנו אלינו. אני רק אומר לסיום, לצערי אין את המצגת, אבל אחד הפרויקטים המרשימים שנעשו ובאמת המטלטלים וחודרי קרביים, זה היה איורים, סדרה של איורים שתיארה את השלבים של מה עובר ילד שנעצר בצורה כזאת. רק לומר שרוב הילדים משוחררים בעסקות טיעון, זה לא שכי זה האוטומט להגיד טוב הם זרקו אבנים, לא, רוב הילדים משוחררים בעסקות טיעון, זה דרך של שליטה שלנו באוכלוסייה הפלסטינית בשטחים, דרך הילדים. תודה רבה. פרויקט הבא, שהוא סרט, שנקרא המשפחה שלי שונאת ערבים, לילך גביש, בבקשה. אהלן, קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לנווה שלום על גם על המענק וגם בכלל על הכנס הזה שהוא מעורר בי כל כך את הרצון ואת הצורך לשיח ולקרבה ושותפות. תודה רבה לנווה שהשתתפתי אצלה בקורס לפני יותר מבערך 14 שנה, בואו נאמר. אני עושה את הסרט הדוקומנטרי הזה שהוא בעצם סרט אישי, סרט שהוא בא לעשות ממש בדיקה, בדק בית, על מאפייני הגזענות שגם חונכתי עליהם,
ושעברתי תהליך מאוד ארוך עד שבעצם הפכתי להיות מימנית, שבעצם כילדה אני זוכרת עצמי כמישהי שמעריצה את כהנא. זה היה הדמות שבתור ילדה מזרחית שהרגישה מקופחת באיזשהו מקום בחברה הישראלית, הרגשתי הזדהות עם האדם הזה, והיום יש איזשהו שיח חדש באמת על המקורות שלו, שהוא הגיע בעצם מה... כאילו, זה אני מבינה כמה שזה קשה, זה סרט שהוא קשה, שהוא מעורר, השם שלו רק, הוא כבר מעורר את הפרובוקציה המאוד מאוד קשה. ובעצם אני רוצה לחשוף את התהליך הזה שגם אני עברתי, ולגלות לקהל שגם אני בתור מישהי שהיא אחרי שמזדהה ומבינה עם הכאב של הערבים בחברה הישראלית, עדיין יש בי גזענות מסוימת. אני רוצה להודות בזה, כי אני חושבת שאך ורק אם אנחנו כבני אדם נסכים לומר את הדברים הקשים, האמיתיים, אלה שאנחנו נוהגים להסתיר כי זה נוח לנו, יש סיכוי לאיזשהו שינוי. אז על זה הסרט בעצם בא לדבר. בתוך הסרט יש חלק שהוא בעצם רוצה כן לבטא איזושהי אופטימיות, לעשות איזשהו אירוע יהודי ערבי, אירוע תרבות, כי בעצם הקשר בינינו המזרחיים בישראל לבין הערבים הוא הרבה יותר גדול. חוץ מהשנאה יש צד מאוד מאוד גדול של אהבה וקשר אז לתרבות הערבית, יש הרבה מאוד דומה, ומה שכמו שכאן נאמר על ידי אמיר, יש בדרך כלל הדיאלוג, הקשר בין יהודים לערבים הוא בין מסכימים, בין שמאלנים, אבל אני מעוניינת להביא לסרט, לחלק הזה, לאירוע התרבות הזה, להביא את, גם את בני המשפחה שלי, שהם הרבה יותר במצב... לא מודע ממני, והם ממשיכים עם החוויה שלהם. אין לי מה לומר. אתמול אמא שלי, שאני יודעתי לה שאני באה לפה, ואמרתי לה שאני הולכת לפגוש ערבים ויהודים ואולי לישון, היא מאוד מאוד הביעה את הסלידה שלה במילים קשות. זה לא, כאילו לא השתנה דבר מלפני 20 שנה שהייתי סטודנטית באוניברסיטת תל אביב, והתחלתי את התהליך של השינוי הזה. בהחלט מאוד, אני קוראת לזה סוג של שטיפת מוח, לכיוון הטוב, יש שטיפות מוח גם טובות. והסרט כן, יש לו רצון לעורר פרובוקציה, אני רוצה מאוד שאנשים שגם הם מהאוכלוסיות הימניות יצפו בו, שהם יוכלו לעבור איזשהו תהליך באמצעותו. יש דמויות מדהימות, יש לי דוד מאוד קשיש, שהוא היה מדקלם סורות מהקוראן, הוא כבר הלך לעולמו. אבל הוא כל כך היה מחובר לערביות, וזה משהו שהוא עובר מדור לדור. יש לנו במשפחה, יש קבוצת וואטסאפ, קוראים לה הסוד של העיראקים, כלומר, שם יש הרבה ביטויי אהבה לתרבות, אבל במרחב הישראלי והיהודי, זה קשה מאוד לבטא את זה. וזה בדיוק הקונפליקט שאני נמצאת בו, בתור בחורה שרוצה משהו אחר עבור עצמי, עבור הילדים שלי, שאני לא מעוניינת שהם ימשיכו לחיות במציאות הכל כך קשה וכואבת הזאת, מציאות של פחד של שני הצדדים שגם היום דיברנו עליו, שהיא נובעת מפחד ומחשש, מה יעשו לי? מי יאכל את העוגה ואני אשאר רעב? אז אני רוצה לנקות את העבר הזה, הכל כך מתמשך, לנקות אותו ולהביא משהו חדש באמצעות הסרט הזה, משהו שהוא בסופו של יום מציג אהבה וחיבור תרבותי, בשפה שמדברים היום, בשפה ש... וגם כן להסביר לכם, לאוכלוסייה הערבית, להסביר את מאיפה זה נובע. וזהו, תודה רבה לכם. פרויקט אחרון ומאוד חביב,
התחדשות עירונית באקו, הזר בדין, בבקשה. תודה שלומית. בעד פי תרג'מה? כיף الوضع? انا هزار بدين منعك راح احكي بالعربي انا بالاساس من عكا من عائله يعني مهجره اهلها من كفر برعم واقرط وعكا احتوت عائلتي واعطتني المساحه انما فانا بعت برحالي عكويه ومع اصول من قرى مهجره انا ساكنه تقريبا هون هاي خارطة عكا جزء منها في جزء الجنوبي مش مبين عشان أعمل زوم على اللي بدي أحكي عنه بالأساس عكا تعتبر بلد مختلطة حتى يعني إحنا بعاد عن نحكي على بلد مشتركة وهاي الخارطة بتوضح تقريبا لأي مدى هي مختلطة ففي عنا هون البلد القديمة اللي معروفة بالبنايات من الفترة العثمانية وحواليها أسوار هون غالبية السكان هن عرب غالبية السكان كلهن عرب في مستثمرين يهود أوتيلات وغاليريوت يعني حواليها المنطقة الانتدابية فترة الانتداب البريطاني اللي تقريباً 80% عرب فش عندي عدد دقيق بعد برضو فش إحصائيات وحواليها شوي بتصير تتوسع كل ما نبعد أكتر عن البلد القديمة بصير عدد العرب أقل وعدد اليهود أكتر المساحات اللي ساكنين فيها طبعا سكان يهود كتير أكبر وأوسع وفي حارات اللي هي طبعا لليهود فقط للمدينين فقط أو للجنود فقط فهاي كله هيك نظرة عامة سريعة استمنيج بنحكي عن برنامج اللي بعده مش واضح كتير البلدية بتعطي شعارات انه رح يكون في مشروع تجديد حضري هتحتشوت عرونيت بمنطقة مركز البلد اللي هي هون المنطقة الانتدابية اللي فيها المركز التجاري تبع عكا بالاساس موجود هون وبرضو سكان محليين الفكرة هي انه هاي المنطقة تصير مركز سياحي امتداد للمركز السياحي اللي موجود بعكا القديمة سنجي نعرف عن عكا القديمة يعني قبل السنين 2000 كان عدد السكان تقريبا بين 12 ل 14 ألف ساكن بالبلد القديمة ومع الوقت كل ما كانت السياحة تزيد والتطور يزيد كان العرب يضطروا يطلعوا يسكنوا بريت البلد القديمة فحاليا عدد سكان البلد القديمة تقريبا بين 4 إلى 5 آلاف شخص يعني في 6 آلاف شخص طلعوا من أي سنة قبل 2000 كانوا تقريبا بين 12 فالخوف لما احنا نيجي نسمع عن انه بده يصير في تجديد حضري وبده يزيدوا نسبة السياحة ضرب 3 ويفتحوا يزيدوا مساحة المحلات التجارية ب 75% ومش مفهوم شو بده يصير بالسكان المحليين شو بده يصير بعدد المدارس اللي اصلا ناقص مدارس عربية بالمراكز الجماهيرية كل هاي الاشياء مش واضحة وعمليا هون المشروع اللي عم بقترحه جاي يلبي جواب على هذا السؤال عمليا نفحص شو هذا المشروع اللي البلدية عم تقترحه وطبعا احنا عم بسأل بسؤال مباشر للمسؤولين غاد ما برضو يعطوا جواب واضح وكيف احنا بنقدر نستغل الفرصة اللي فيها تجديد يعني تجديد يعني هو اشي منيح مفروض يجيب اشياء كيف ممكن نستغلها لصالح السكان المحليين بدون ما يصير في كمان مسيرة جنتريفيكاتيا ونقدر نستغل الفرص طريقة منيحة هذا هو شكرا كتير لكم شكرا على الفرصة شميم טוב, אז אנחנו מודים לכל הבוגרים שהגישו לקול קורא. אנחנו נצא גם, זה היה של 2021, הפרויקט, אנחנו נצא גם השנה, 2022. אז אנחנו
מזמינים אתכם להגיש, ושיהיה לכולם בהצלחה. עכשיו אני אזמין את רועי לסכם את הכנס. הוא פה? הוא בטלפון. אוקיי, את הכל. רציתי לחזור על מה שאני רוצה להגיד. אני קצת רואה את הכנס הזה כמו מסע. בפתיחה אמרתי, סיפרתי לכם איך, מה הוביל אותנו לכנס והקשיים שיש בתוך הקבוצות והאתגרים שאנשים שעוברים אצלנו פעילות עוברים ושרצינו להיות עם זה בקשר. ואז הכנס עצמו היה גם כמו מסע של איך אנחנו מתמודדים עם האתגרים האלה. ואני רוצה להגיד שכמה מדהים הכמות של האנשים שהגיע, וישר כשראינו את זה אז ממש נדהמנו, אבל גם יש הרבה אנשים שלא הגיעו. ואנשים יוצרים איתנו קשר, אומרים, אני לא יכול להגיע כי ככה וככה. ושמענו על כמה אנשים שהיו בלוויות, וכמה אנשים שזה... וכאילו, הבסיס של... זה מה שאני מבין, זה שהבסיס של כל הפעולה שלנו, זה אנשים שממש רוצים וממש מגויסים ומחויבים, ומנסים לפעול ולהתמודד, ואנחנו שם כדי לעזור לנו. אנחנו לא נותנים תעודות רשמיות, ואנחנו לא, אני לא יודע מה, מספקים איזה בידור להמונים, או איזה משהו כיף, או איזה משהו כזה. כאילו, זה לא חייב להיות לא כיף, אבל זה לא המטרה שלנו שיהיה כיף. ואז הגענו למושב הראשון, ואני כאילו... נדהמתי מהעומקים שאפשר היה להגיע אליהם בשיחה של חצי שעה, והדבר העיקרי שיצאתי איתו, שלא סתם אנחנו מסתבכים עם הסיפור הזה של הנפרדות והשותפות, שבאמת זה הרבה הרבה יותר מורכב ממה שהיינו רוצים שזה יהיה, ובעיקר בגלל המציאות הכל כך קשה שאנחנו חיים בה, וחלק מאיתנו יותר מאחרים. אבל המסר העיקרי, אני חושב, שיצאנו לקראת סוף המושב, הוא היה סביב העניין של התקווה. כמה שאנחנו... התקווה כמה שהיא חשובה, וכמה שהיא חמקמקה ומהר מאוד היא בורחת מאיתנו. אחר כך בסשן של התיאטרון, אז אנשים ממש שיתפו את הדברים הכי חשובים להם, ואז אני קולט כמה הדברים הכי חשובים לאנשים, הם דברים שקשורים למה שאנחנו מתעסקים איתו. כאילו אנחנו ממש... קרובים לליבה של מה שחשוב לאנשים, וכאילו מישהי מספרת סיפור שהייתה צעירה, ואומרת, זה הסיפור הכי שאני זוכרת אותו ומסתובב איתו, וכל לילה אני חושבת עליו, ובול על היחסים. או כאילו היו כמה דוגמאות כאלה, ואז הייתה התרעמות, כאילו היה לנו ממש את הדינמיקה של קבוצה בתוך התיאטרון, ואמרו, רגע, אין נוכחות לשפה הערבית, ואין זה, וכאילו, זה היה ממש... חוויה בפני עצמה, כי אנחנו עשינו, שיחקנו את התיאטרון. ותודה לדו ולאחלם ולאמיר שהביאו אותנו לזה. ואני במהלך הכנס גם הבנתי שאני לא מכיר את כל האנשים, וכמה חשוב שעשינו את הסשן של ההיכרות, שגם כן זה רק יוצר היכרות חלקית, אבל כאילו... את הזר לא זיהיתי, נגיד, עכשיו בדיוק זה, כל הזמן חשבתי, רגע, זאת הזר? זאת הזר, וכאילו היא כל כך חשובה, וכאילו השם שלה עולה בדיונים ובפגישות כל הזמן, וכאילו הנה היא פה, ואני כאילו עכשיו אני יודע מי. אז אנחנו גם כן משהו שאנחנו חייבים לחזק, ואז בסשן השני היו כל מיני פתאום נושאים שונים, וכאילו אני ככה ניסיתי קצת לשמוע איך היה, והיה... אני קצת אספר במשפט על כל סשן. היה את הסשן על האחריות בשותפות, שיולי נובק הייתה אמורה להגיע, וגם לה הייתה הלוויה שהייתה צריכה ללכת. והם... כן, בדיוק, היה מצוין. והם... איפה... הנה. בין הדברים שעלו מאוד חשוב זה שאנחנו בדיאלוג, אנחנו נכנסים מהמציאות לדיאלוג, וכמה חשוב וקשה המעבר הזה מהדיאלוג למציאות, שאנחנו כאילו עושים איזשהו שינוי תודעה, ואופ, אנחנו צריכים לחזור במציאות כל כך קשה, ואיך לפעול מתוך התודעה החדשה הזאת, ובייחוד בשותפות, כאילו שאנחנו עוד אומרים, רגע, נפרדות או שותפות, אבל
בתוך המעבר הזה, גם כן לפעול עכשיו בשותפות חדשה, זה קושי ממש ממש גדול. בדיון על שיתוף פעולה עם הממסד מול סרבנות, הייתה אמירה מאוד חזקה ששירות בצבא מחסל כל אפשרות לשותפות בעצם, והיו על זה גם כמה חילוקי דעות, אבל הייתה הסכמה שאין דיון בכלל על הנושא הזה בחברה הישראלית, של על הסרבנות, שירות בצבא, שיתוף פעולה עם הממסד, כל הדברים האלה כאילו לא קיים. או קיים כמובן מאליו. בדיון על השפעת אירועי קיצון, אז דיברו על תיאוריות של טראומה והקושי לפעול בכלל אקטיביזם תחת מצב נפשי כזה, ועל שותפות תחת מצב נפשי כזה, זה בכלל, זה כאילו, קצת, אני לא יודע אם זה עלה שם, אבל זה קצת מזכיר לי, כאילו, רגע, אנחנו עכשיו בתוך השותפות, זה בעצם טיפול? אנחנו עוברים עכשיו איזה משהו כדי קצת לחלץ מהקושי גם הנפשי. זה עלה? אז זהו, אני בדיוק חשבתי על השותפות. אם אני בשותפות, האם גם יש לי קצת אחריות כזאת, כאילו לחלץ את הבן אדם מהטראומה. טוב, זה עוד יותר מורכב מהצד השני, מהצד ההפוך, עוד יותר מורכב, לא נפתח את זה. בסדר, אבל זה כאילו, זה נושאים, זה סוגיות שמהם אנחנו נמשיך. בדיון על אלימות יומיומית בחברה הערבית, דנו בפירוט בעניין האחריות, אחריות אישית מול אחריות קבוצתית. הדיון עסק בחברה הפלסטינית, ולא הגיע לדון בלמה העבודה הפנימית שהחברה הפלסטינית עושה, לא מצליחה לשנות את המצב הזה של האלימות. טוב, את המושב הזה אני עכשיו לא אסכם, שעכשיו כולנו היינו בו, אבל אני חייב להגיד לכם מה זה עשה לי. זה עשה לי איזשהו משהו, אני קצת נזהר מלהגיד תקווה, אבל איזושהי, כן, איזושהי תחושה של אפשר. של כאילו, רגע, אם הדברים מסתדרים, אם האנשים הנכונים, אם הזה, אפשר לעשות דברים. אנחנו לא יודעים שבאמת נצליח להפוך פה את כל המצב מהבסיס, אבל אפשר לעשות דברים ולהיחלץ מהייאוש שעלה בסשן הראשון, הייאוש הכל כך עמוק. ונאמר, זה עלה בכזאת כנות, שזה עלה, זה היה לי ממש חזק. אז אנחנו עכשיו מסיימים את הכנס, אבל זה בעצם התחלה, אנחנו רוצים לשפר את הקשר שלנו איתכם, של בית ספר לשלום, עם הבוגרים של בית ספר לשלום. ולצאת לשנה מלאה בכמה פעילויות שציינתי אותן בהתחלה, ואתם, אם אתם פה, אז כבר אתם יודעים ואתם בקשר איתנו, אז אתם תשמעו על זה, ואני ממש נהניתי איתכם. אני רוצה להגיד תודה לכל הצוות שעבד על הכנס הזה. אני יודע שאם אני אתחיל להגיד כל אחד מה הוא עשה, אני בטוח אתאה, כי הם עושים המון דברים שגם אני לא יודע. אבל עבדו איתנו, אנחנו כבר חודשיים ויותר עובדים על הכנס הזה, וגם שינה תאריך. אז אני רוצה לציין בשמות את הרב ונור ופתן וסגי ומורן, והמתרגמות הנפלאות אגריד ודימה. מה? שלומית. שלומית, היא עשתה הובילה את הוועדת המענקים בצורה כזאת, שאני כאילו, אני ממש מעריץ את הדרך שבה זה נעשה. ברא, שהנחתה בצורה כל כך טובה, כל המנחים שהיו והתגייסו להנחות איתנו, והמרצים, האורחים שהגיעו בהתנדבות, זהו, אני כאילו, זה מעורר בתקווה בפני עצמו. ואני עכשיו רוצה להגיד שיש ערך בעבודת צוות ושותפות, שזה רק זה בפני עצמו מרים. זהו, אז תודה ואנחנו נהיה בקשר. אנחנו יורדים עכשיו לארוחת צהריים. תודה, שלומית.